שלום לכם. בפעם הקודמת ראינו איך שיטת האלכסון של קנטור מוכיחה שהעוצמה של קבוצת הטבעיים N שונה מהעוצמה של קבוצת הממשיים R. מכיוון שכבר ידעתי שהעוצמה של הטבעיים קטנה או שווה לעוצמה של הממשיים, אני יכול לכתוב את זה בתור קטן ממש. ועכשיו אני רוצה להוכיח משפט דומה, אבל כללי הרבה יותר, שגם אותו הוכיח קנטור. אם A היא קבוצה כלשהי, אז העוצמה של A קטנה ממש מהעוצמה של קבוצת החזקה של A. למשל, אם נסתכל על קבוצת כל תתי הקבוצות של הממשיים, העוצמה שלה תהיה גדולה יותר מזו של הממשיים, שכבר ראינו שגדולה מעוצמת הטבעיים. אני כמובן יכול להמשיך את השרשרת הזו עוד ועוד עד אין קץ, כך שהמשפט הזה מראה לי שיש אינסוף גדלים של אינסוף. עכשיו כמובן מדגדג לשאול, כמה גדלים שונים של אינסוף יש? בשיטה שלי נראה שזה אולי יהיה אינסוף בין מניה של גדלים שונים של אינסוף, כי אני יוצר כאן סדרה. ובכן, בפועל יש הרבה יותר גדלים שונים של אינסוף. אוסף כל הגדלים השונים של אינסוף הוא כל כך גדול שאי אפשר לקרוא לו קבוצה. זה יוצר פרדוקס, בדומה לפרדוקס של ראסל. אבל לא נתעמק בזה יותר, כי אני רוצה להבין איך מוכיחים את המשפט של קנטור. ההוכחה דווקא קלה מאוד לניסוח, אבל להבין אותה יכול להיות מאתגר. ראשית, בואו נראה שהעוצמה של A קטנה או שווה מהעוצמה של קבוצת החזקה שלה. כלומר, שיש פונקציה חד-חד ערכית מ-A לקבוצת החזקה שלה. את זה קל להראות. פשוט ניתן פונקציה שלכל איבר של A מחזירה את הסינגלטון שכולל רק אותו. קל לראות שהיא חד-חד ערכית. אז עיקר העבודה שלי יהיה להוכיח שלא קיימת פונקציה חד-חד ערכית ועל מ-A אל קבוצת החזקה שלה. כמו באלכסון של קנטור, אני פשוט אקח פונקציה כלשהי מ-A לקבוצת החזקה שלה, ואראה שהיא לא על. אם באלכסון של קנטור בניתי מספר ממשי D, ששייך לטווח של הפונקציה, אבל אינו בתמונה שלה, כאן אני אבנה קבוצה D, שהיא בטווח של הפונקציה, אבל לא בתמונה שלה. מכיוון ש-D שייכת לטווח של F, כלומר שייכת לקבוצת החזקה של A, היא צריכה להיות תת קבוצה של A. באלכסון של קנטור בנינו את המספר D שלנו בצורה כזו שהספרה האנית שלו מיועדת להבטיח שאנחנו שונים מהמספר AN שהיה הפלט של F על הפונקציה N. במקרה שלנו נעשה משהו מאוד דומה. נבנה את D גם כן איבר-איבר, כשכל איבר מוקדש להתחמקות בלהיות שווים למשהו ש-F מחזירה על קלט כלשהו. הנה ההגדרה. ל-D אני אכניס כל A קטן ששייך ל-A, שהוא בעל התכונה שהוא אינו איבר בקבוצה שמתקבלת מהפעלת F עליו. למרות שזו הגדרה קצרה, היא מבלבלת. אז בואו נראה קודם כל שהיא באמת עובדת. זה שהיא יוצרת עד קבוצה של A זה ברור, כי D מוגדרת בתור כל האיברים של A שמקיימים קריטריון מסוים. מה שצריך להראות הוא ש-D לא יכולה להתקבל כפלט של F על אף קלט. אני אקח איבר כלשהו של A, נקרא לו B לצורך העניין, כדי לא לבלבל עם אותיות שכבר השתמשתי בהן. כעת השאלה היא, האם ייתכן ש-D יהיה שווה לתת הקבוצה של A שמתקבלת מהפעלת F על B? כדי לראות את זה בואו נשאל שאלה פשוטה. האם B שייכת ל-D או לא? יש כאן שתי אפשרויות. הראשונה היא שאם B שייכת ל-D, אז על פי הגדרת D נקבל ש-B אינה שייכת ל-F של B. מה שאומר ש-F של B אינה שווה ל-D, כי הנה מצאנו איבר שבו הן נבדלות, האיבר B, ששייך ל-D אבל לא ל-F של B. האפשרות השנייה היא ש-B אינה שייכת ל-D. במקרה זה, על פי הגדרת D, יוצא ש-B כן שייכת ל-F של B, ולכן שוב D שונה מ-F של B. וזהו, זה מסיים את ההוכחה.
לא ייתכן ש-D מתקבלת כפלט של F, ולכן לא קיימת פונקציה חד-חד ערכית ועל מ-A אל קבוצת החזקה של A. סיימנו. האם ההוכחה הזכירה לנו משהו? לי היא מזכירה שני דברים. ראשית, הטיעון בסיום ההוכחה נשמע דומה באופן חשוד לפרדוקס של ראסל. אמנם הוא לא מחריב את המתמטיקה כמו הפרדוקס של ראסל, אלא רק את ההנחה השגויה שלנו ש-F מחזירה את D כפלט, אבל זה אותו אופי של טיעון. הדמיון הזה אינו מקרי. ראסל המציא את הפרדוקס שלו בזמן שניסה בדיוק לחקור את המשפט הזה של קנטור. כלומר, הזרע של הפרדוקס של ראסל נטמן על ידי קנטור במשפט שראינו כרגע. שנית, ההוכחה שראינו כרגע מאוד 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 דומה לאלכסון של קנטור שראינו קודם. כבר ניסיתי לתת את האינטואיציה לכך קודם, אבל בואו נחדד את זה עוד טיפה. באלכסון של קנטור המקורי, מה שאני יכול לקבוע לגבי המספר D שאני בונה הוא מה יהיו הספרות שלו. ואני בוחר את הספרה במקום ה-N בצורה שמבטיחה שהמספר D יהיה שונה מהמספר שמתקבל בתור F של N. במשפט הנוכחי, מה שאני יכול לקבוע לגבי הקבוצה D הוא מה יהיו האיברים שלה. ואני בוחר את היחס שלה לאיבר A בצורה שמבטיחה שהקבוצה D תהיה שונה מהקבוצה שמתקבלת בתור F של A. יש כאן דמיון כל כך גדול, עד שבעיניי זו כמעט לגמרי אותה הוכחה, עד כדי פרטים טכניים לא קריטיים. גם אם אתן לא מסכימות איתי על זה, אני מקווה שההוכחה הייתה לפחות ברורה, אולי גם כיפית. להתראות בינתיים.